סביב כל העולם, סביב כל העולם, ילדים נותנים ידיים, סביב כל העולם, הם יוצאים לריקוד. שלום, שוב אנחנו כאן בתוכנית האינטרנט מסביב לעולם, והחודש נעשה ספיישל העוני בקרב הקשישים. אז קבלו את המורלים שלנו, עמית ונועם. שלום, מה שלומכם היום? האמת, לא משהו. אתם יודעים, אני עדיין מבוגר, וכבר קשה לי לתפקד לבד. אז לפני כחודשיים פניתי לחברה סיעודית, כבקשה למטפלת סיעודית. חודשיים מטרטרים אותי ולא נותנים לי מטפלת סיעודית. חודשיים שאני מתרוצץ עם אוטובוסים, וקשה לי. אני לא כמו ילד רגיל שנוסע באוטובוס. והמדינה לא מתחשבת ולא עוזרת בכלום. לא מבחינת המצב הכלכלי ולא איך להגיע למקומות האלה. אבל רגע, מה זה שירות סיעודי? שירות סיעודי זה שירות שהמדינה נותנת לקשישים כדי לשפר ולהקל על חיי היום שלהם. אוקיי. ואיך את מרגישה היום? אני כמו שאת רואה קשישה ואין לי הרבה כסף. לפני כ3 שנים אני התאשפזתי בבית החולים תל השומר בעקבות אירוע מוחי קשה מאוד. הייתי זקוקה לבית חולים סיעודי, שזה כמו שירות סיעודי רק בתוך בית חולים. אך הבעיה היא שבית חולים זה עולה המון כסף, ומצבי הכספי גרוע. אז הייתי צריכה גם לשלם לזה המון כסף, וגם את ביתי טלטלו בין משרדים רבים עד שקיבלתי את בית חולים זה. לקח שנה שלמה עד שקיבלתי אותו. רגע, מה שאתם מדברים איתי עד עכשיו, זה מה קורה עכשיו בחיי היום שלכם מבחינת שירותי הרווחה ושירות סיעודי. האם יש עוד דברים שהמדינה לא תומכת בכם? ברור. אח שלי לדוגמה, זכרונו לברכה, הוא היה ניצול שואה. ביקשנו שהוא גם רצה, היה צריך שירות סיעודי. הוא היה כבר מבוגר, ולא היה לנו את הכסף לתת לו את זה. אז המדינה נתנה לנו קצבה, וגם הקצבה לא הספיקה. וגם שמה החברה טרטרה אותנו עד שקיבלנו. ובסוף, אחרי חצי שנה, הוא מת, והקצבה של המדינה נתנה, לא עזרה בשום דבר. גם לא רק המדינה לא צריכה את הקשישים, אלא גם שירותי הרווחה. רגע, מה זה שירותי הרווחה? שירותי הרווחה זה בעצם השירותים שהמדינה נותנת לקשישים כדי להקל על חייהם. בכל זאת, אני כיום בבית אבות. והתהליך שעברתי כדי להיכנס לבית אבות זה ארוך מאוד ועלה הרבה מאוד כסף. תחילה פניתי לשירותי הרווחה כדי שיטפחו לי בית אבות מתאים, אך טיפול זה עולה אלפי שקלים. אחרי זה אני צריכה גם לשלם דמי שכירות לבית האבות, וכפי שאתם יודעים, מצבי הכספי גרוע. אז קיבלתי בית אבות עם תנאים ושירותים מועטים, כי התנאים והשירותים שיש בבית האבות תלוי במצב הכספי של הקשיש. אבל רגע, אני לפי מה שידוע לי ולפי מה שאני שמעתי, אפשר לפנות פנייה ישירה לבתי האבות. לא צריך את כל המתווכים האלה ואפשר לחסוך אלפי שקלים. למה בדיוק עושים את המתווכים האלה? מה באמת? את רואה, דברים כאלה המדינה לא מספרת לנו. העיקר רוצה לדאוג לנו בכלכלה, בחברתי, אבל מבזבז לנו את כל הכסף. אבל האם שווה הכסף שאת משלמת? האמת, אני בספק. בגלל שברוב בתי האבות בארץ כמות העובדים היא מועטה מאוד, אז יש להם משמרות כפולות ולחוצות. ואז מי מושפע מזה? אנחנו, הקשישים שנמצאים בתוך בתי האבות. אוקיי, עכשיו נצפה בסרטון על בתי האבות כאן בישראל. Tes enfants qui dansent, un bâton qui passe, je suis heureux. כבר 9 חודשים מקבלים 14 דיירים בבית האבות בקיבוץ נען קנאביס רפואי. החומר הפעיל בקנאביס מסייע לשיכוך כאבים ולהגברת התיאבון וגם להרגשה טובה. הדיירת שרק התחילה לקבל את הקנאביס לא מזמן, אתמול בערב הייתה רגועה, אכלה ושתתה יפה, הלילה ישנה מצוין. המחלקה הזו בנען היא היחידה בעולם המטפלת בקשישים סיעודיים באמצעות גראס רפואי. תורה של שרה בת ה-69 מגיע בשעות הבוקר המאוחרות. יופי. הג'וינט היחיד שהיא לוקחת גרם לה להפסיק בהדרגה עם התרופות וגם התיאבון חזר. תשבי עוד סיגריה ואחר כך נלך לאכול, טוב?
בבקשה, רום. תכף אני מחליף לך בלון. רום, בן ה-90, מקבל לידי קנאביס רפואי באמצעות מכשיר המותאם במיוחד לצרכיו. גופו מגיב מיד. רעידות מחלת הפרקינסון הולכות ונפסקות. מה העניינים, רום? איזה כיף, אני בא למישהו. אני אומר לו, עכשיו, קצת הפקעה, כן? באוכל, ממש טיפה עם האוכל, ואחרי חצי שעה אין את הכאבים, או אין את הרעידות. אז מה יש לך להגיד על הסרטון שצפינו בו כרגע? פשוט בושה. נותנים, עד שאת משלמת אלפי שקלים שאנחנו הקשישים מוציאים בשביל שיהיה לנו תנאי חיים טובים, שידאגו לנו וזה, ומה אנחנו מקבלים בסוף? כלום. או שלא מרעיבים אותנו כי רוצים לחסוך בכסף של האוכל, או שמסוממים אותנו כדי שהם רוצים שנהיה בשקט ולא נפריע להם. פשוט בושה. ואנחנו משלמים להם כל כך הרבה כסף. אלו כל הדברים שבהם המדינה לא משקיעה בכם? ממש לא. אני שהייתי צעירה, אני חשבתי שאני אחיה באושר ואושר מהכספים שהמדינה תיתן לי. אך תראי את מצבי כיום. אוי, אבל למה? מה בדיוק השתבש? קודם כל, קצבות הזקנה הן מאוד מועטות. אוקיי. אבל מה זה קצבות הזקנה? קצבות זקנה זה כסף שהמדינה משלמת לקשישים כל חודש. בקיצור, אז בנוסף לקצבות הזקנה, יש גם השלמת הכנסה, שזה בעצם הכסף שהמדינה נותנת לקשישים, שאם אין להם מספיק ההכנסה לא מספקת אותם, אז המדינה משלימה להם כסף. אבל הקריטריונים של השלמת הכנסה הם מאוד מחמירים. הקשיש צריך שאסור לו להיות בעלות על רכב, קרקע או הון, ובכך הקריטריונים מאוד מחמירים. אוקיי, תודה רבה לשני המרואיינים שלנו. עכשיו אנחנו נקבל את שר הרווחה שיסביר לנו כאן איך הדברים אמורים להתנהל. שלום בן, מה שלומך? בסדר גמור, תודה ששאלת. אז ישבו איתי לפני כמה דקות שני אנשים קשישים שהתלוננו שבמדינת ישראל יש אפליות ומתנהגים עליהם באפליה. האם יש פעולות שמדינת ישראל נוקטת בהן כדי לעזור להם? בטח, יש המון פעולות שמדינת ישראל נוקטת בהן כדי לשפר את המצב הכלכלי של הקשישים. תוכל לנקוט לי בכמה? ראשית, יש במדינה ועדה הנקראת ועדת אלאלוף. ועדה הזו עוסקת במלחמה בעוני בישראל. הוועדה החליטה שבגלל שלקשישים אין הכנסה פנויה, כלומר, לא נשאר להם כסף מן הפנסיה וכספי המדינה המתנהלים להם, הוועדה קבעה קצבת זקנה ממוצעת, שתמיד מרבית הקשישים העניים להכנסה מעט לעוני. ביטוח לאומי נותן למשכורות של עניים מחויבות עצמם, כאשר הם נשארו לאזרח הסביבה כמו חיסוריהם. הביטוח מצמצם פערים בין עשירים לעניים, בכך שהביטוח לוקח מעניים פחות כסף מאשר אנשים שמצבם כלכלי טוב יותר, וכך הוא מצמצם פערים. זהו? אני חושבת שיש עוד הרבה פעולות שהמדינה יכולה לנקוט בהן. פעולה נוספת שמדינת ישראל עושה היא הפחתת מס שולי, המס הגבוה ביותר של העובד, כדי לצמצם פערים של עניים. בנוסף, מדינת ישראל מרחיבה את סל הבריאות, השירותים והתרופות הניתנים להם על ידי המדינה. לפי דעתי, יש עוד המון דברים שמדינת ישראל יכולה לעשות כדי לשפר את הדברים. הדעה שלך נכונה. אני חקרתי את הנושא וישנם כמה פעולות שהמדינה יכולה לנקוט בהן. כגון? המדינה תשנה את הקריטריונים המחמירים לקבלת השלמת ההכנסה לקריטריונים פחות מחמירים. לפתח סל שירותים שיהיה מותר פרטנית ויעיל כלכלית לכל אחד, להפוך את תהליך קבלת טיפול סיעודי למהיר יותר, להקטין את הכספים של משרדי הרווחה לתיווך בתי אבות, להגדיל את קצבת ניצולי השואה, להוזיל את מחירי התרופות, לסבסד. המדינה משלמת כספים חסרים של עניים, כספים מעניים בחברות שונות. שהמדינה תוריד את כספי השיקום בבתי חולים. וואו, אלו הרבה רעיונות. אחרי שתי שאלות. אז אתה מרצה על שירותים שיהיה מותאם פרטנית ויעיל כלכלית? ואם יש כל כך הרבה פעילויות, למה המדינה לא נוקטת בהן? לשאלתך ראשונה, סל שירותים שיהיה מותאם פרטנית ויעיל כלכלית אומר
שלכל אחד ואחד במדינה יהיה סל שירותים כזה, מפני שלכל קשיש בעיה אחרת. וכן, במקום להוציא הרבה כסף לאותה בעיה, שרק לחלק יש אותה, אפשר לחסוך בכסף ולייצר לכל אדם את טיפולו. לשאלתנו השנייה, הבעיה היא שכל הרעיונות שהצעתי עולים הרבה כסף, ולמדינה אין מתקציבה להשיג את כל הכסף לרעיונות הללו. אוקיי, עכשיו הבנתי. תודה רבה לך על הרעיון,